איתנו עורכת הדין עינת פישר ללו, מנכ"לית המרכז לעצמת האזרח, שלום לך. אהלן. ואתם בדקתם את זה. נכון. עשינו בדיקה, לקחנו בעצם את כל, קרוב ל-400 הסעיפים שהיו בהסכמים הקואליציוניים עם כל הסיעות בממשלה ה-34, ובדקנו מה מתוכם באמת בוצע. בוא נתחיל בנתון הכללי יותר אולי. אז הנתון הכללי, והוא נתון חשוב, זה שאנחנו מדברים על אזורי ה-70%, והנתון אולי יותר מעניין, זה שאין ממש הבחנה בין המפלגות. הנתון הזה חוזר... 72% צריך לומר, זה המון. זה המון. זה אומר שרוב ההסכמים האלה... רוב ההסכמים מקוימים. זה אחוז שלפחות לפי הנתונים שלנו, למשרד ראש הממשלה יש את הנתונים אחרים, הוא קצת יותר גבוה מאחוז נניח של החלטות ממשלה, אבל זה אומר שהציבור צריך מאוד לשים לב למה שהולך לקרות פה. אז בואי נפרוט את זה, נגיד מפלגה, נגיד כולנו, נכון? כולנו, כן. אז כמו שאמרתי, אחוזי הביצוע הם לא שונים. גם בכולנו 72% נגיד מתוך 133, הרבה סעיפים. נכון, הרבה מאוד סעיפים. כן, המפלגות מאוד מפרטות כשזה מגיע, בניגוד למצעים, ששם לא כל המפלגות מפרטות, הן מאוד מפרטות בהסכמים הקואליציוניים. אפשר לראות בהסכם של כולנו, שכולנו התעקשו על זה שלא תוכל משמעת קואליציונית בכל מה שנוגע לסעיפי, נניח לפסקת ההתגברות. הם כן הכניסו להסכם הקואליציוני גם את הוזלת מחירי הדיור וגם את הוזלת מחירי המזון. ולמשל, סעיף שלא בוצע מתוך ההסכמים של כולנו, זה סעיף של דמי אבטלה לעצמאים שעדיין לא הצליח. טוב, מחירי הדיור נגיד לא ירדו, אבל אפשר לומר שנתנו לכחלון את האפשרות לפעול כראות עיניו כדי להוריד אותו. בדרך כלל ההסכמים אומרים, הממשלה תפעל כדי לקדם, או הממשלה תקדם חוקים. אנחנו יודעים שראש הממשלה נתן למשה כחלון, שר האוצר, יד חופשית בנושאים הללו. איזה עוד מפלגות? אולי ש"ס. אולי ש"ס. אז למשל, ש"ס וגם יהדות התורה, אגב, יש להם סעיפים דומים, חלק גדול מהסעיפים שלהם הם סעיפים משותפים, אבל למשל אפשר לראות שהם התעקשו, הם דיברו על שילוב האוכלוסייה החרדית בתעסוקה, שהם דיברו, אגב, יחד עם הבית היהודי, שזה מעניין, להעביר את בתי הדין הרבניים לאחריות המשרד לשירותי דת. הבית היהודי, כזכור, היה אחראי על משרד המשפטים, ובכל זאת הם העבירו את זה למשרד לשירותי דת, והם לא הצליחו לתקן את חוק הדיינים, זה משהו שנכנס להסכם ולא קרה. רצו לתת לממשלה ולקואליציה יותר סמכויות בוועדה למינוי דיינים. החוק הזה לא תוקן. אפשר לראות גם אם אנחנו עוברים ליהדות התורה, שגם ביהדות התורה, למשל, הם רצו להכניס טיפולי שיניים עד גיל 18. סעיף מעניין של יהדות התורה זה חובת חיסונים לילדים, גם ש"ס. מעניין שזה דווקא בא מיהדות התורה. אנחנו יודעים שבמגזרים האלה יש יותר פרובלמטיות. צד שני, שר הבריאות, גם שר הבריאות. אכן מפתיע, גם ש"ס וגם יהדות התורה הכניסו את הסעיף הזה, הוא לא יושם אגב. יכול להיות, יש להם עכשיו קדנציה לפעול למען זה. כן צריך לשים לב וחשוב להגיד לסעיפים שמפלגת השלטון, שמפלגת הליכוד הכניסה להסכמים עם כל המפלגות, כל מה שקשור לדחייה של ההגבלה על מספר השרים, מעניין מה יהיה עם זה עכשיו. להגדלת מסורת האמור. אני אגיד לך מה עם זה עכשיו, זה נדחה שוב. אתה בהחלט יכול להגיד מה יהיה עם זה עכשיו. צריך להגיד שבהסכם הקואליציוני, גם לגבי השרים וגם סגני שרים, הם דחו את זה רק בממשלה אחת. זאת אומרת, הם יצטרכו שוב להכניס את זה להסכם ולדחות את זה. צריך לראות גם מה לא בוצע. תיקון החוק כדי לתת לאזרחים בחו"ל להצביע, זה משהו שנכנס להסכם ולא קרה, וגם הנושא של למנות עוד סגן שר נוסף במשרד, ראינו את זה כמעט לכל אורך ההסכמים הקואליציוניים, וגם הסעיף הזה לא תוקן. צריך לומר, מה שחשוב פה זה שהציבור יבין שכשמדברים על הסכמים קואליציוניים, זה לא איזה הסכם שאחר כך דורפים אותו לאיזה מגירה, זורקים את המפתח. זה לא מצא, כמו שאמרה קלינת. מדובר בהסכמים שמיושמים ברובם, וזה משמעותי. מיושמים, הם מאוד מפורטים, הם מאוד מלמדים את הציבור על מה באמת מעניין את המפלגות ברמה הפרקטית ולא ברמה הצהרתית. יש לנו הרבה על מה להסתכל בתוכן. תדעי, כמה מזה חשוף לציבור, זאת אומרת... הסכמים חשופים לחלוטין לציבור. הסכמים לחלוטין חשופים לציבור, הם מפורסמים באתר הכנסת. אפשר לחפש אותם בחיפוש פשוט בגוגל, והאתר שלנו, של המרכז לעצמת האזרח, עוקב אחרי היישום שלהם ומעדכן אחת לתקופה. זה מאוד מעניין אותנו בהקשר הזה, גם מה בוצע וגם מה לא בוצע, ולראות מה באמת דואגות לקדם, מלמד המון. טוב, אז אנחנו נהיה כאן כדי לעקוב גם אחרי ההסכמים האלה, כי מסתבר שקרוב ל-70%, אפילו קצת יותר, לפעמים מיושם. כן. עינת פישר ללו, עורכת הדין עינת פישר ללו, תודה רבה. תודה רבה לכם, חג שמח.